שהיינו רחוקים, שמענו שיר של אבי סינואני. והוא נקרא אישה בונה. איזה בקיאים אתם בהלכות אבי. השתבח שמו, אתמול בירוחם, דיברנו על אנשים הפכפכים. אז אמרתי, יש אנשים שדה, בהתחלה שרים לאנשים שירים, אני אקטוף לך את הירח. שבועיים אחרי רואה כוכבים, לא משנה. כן, אתה מכיר את זה, אני זקוק לך, איתך אני מרגיש יותר בטוח, משהו בך עושה אותך שונה, את מבינה כאילו, בסדר. וזכינו שגם עכשיו באמת היינו ככה במסעדה, ככה ישבנו במסעדה והיה שם איזה בחור מתוק, הספר של ראש הממשלה, יניב, שהיה איתנו, בחור חמד, מתוק, אה יוסף, חמוד, מתוק, היו חבר'ה כולם טובים, גם הבעלים, כולם כאחד, בן פורת יוסף. ובא לי הספר של ראש הממשלה יניב, ואומר, אני רוצה להגיד לך שכמה שאתה מדבר על כיבוד הורים, יש מישהו במדינה הזאת שיש לו כיבוד הורים שאני עוד לא ראיתי כמוהו, לוואי עליי. אני חשבתי, יגיד לי, על איזה רב גדול, שהוא היה אצלו רעי למשק את הידיים של אבא, אמא. אומר לי, אני רוצה להגיד לך כמה אתה מדבר על נושא הזה, זה נושא לא קל. אני באתי אבא וזה עם דמעות בעיניים, איש מתוק. הוא אומר לי, דע לך, אתה לא מאמין, יש אחד במדינה שיש לו כבוד לאמא שלו יותר מכל מה שראיתי בחיים, אין כבוד כזה. ואני, אתה יודע, בראש דמיין איזה, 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 איזה בבא סאלי, אני יודע. מה אומר לי בסוף? קובי פרץ. אתה יודע, זה עשה לי שמחה בלב. אז יצרנו ככה קשר דרכו עם קובי. אמרתי, קובי, אני יכול לספר את זה בשיעור שיש לך כזה כיבוד הורים, תראה איזה מתוק הוא. הוא כתב לו בהודעה בחזרה, אמר לו, תגיד לרב שכל מה שקשור לכיבוד הורים וזיכוי הרבים שיפיץ אותו. עכשיו, תראה מה זה תשובה של אדם, תראה מה זה הנשמה היהודית, רוצה את הקודש הבריחו. כל מה שקשור לכיבוד הורים וזיכוי הרבים שיפיץ אותו.